שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על ההבדל בין מה שעושים אצל פסיכולוג או מטפל רגשי, פסיכותרפיסט, לבין מה שעושים איתי, או מה שמקבלים בקורסים הדיגיטליים שלי. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. פסיכולוג, פסיכותרפיסט או מטפל רגשי הם אנשים שדרך שיחה מטפלים בנפש. בדרך כלל הם ידברו על טראומות הילדות, על חוסר יציבות בבית, על הרגש וכו'. השאלה המפורסמת שתמיד מקשרים לפסיכולוג זה, ואיך אתה מרגיש עם זה? מטפלים רגשיים מטפלים ברמה היותר כללית, כלומר, אפשר לבוא עליהם לגבי חרדות או דיכאון והם יזרמו איתכם על דברים מסביב. גם שלא מדברים על הבעיה הזו ספציפית או לא מקושרים לבעיה ספציפית באופן ישיר או גרמו לה. לכן התהליך איתם בדרך כלל יותר ארוך וממושך, כי הם מטפלים בהכל. כך שיכול להיות שיעלו כל מיני חוויות עמוקות רגשיות והם ייכנסו לשם. והחוויות האלה כנראה בצורה מסוימת השפיעו עליכם והביאו אתכם למצב היום, אבל לפעמים ההשפעה היא עקיפה ומאוד קטנה, כך שגם כשאתם מתעסקים ברגש הזה, אז הוא לא משפיע משמעותית על המצב היום. בנוסף, בגלל שהמטפל מטפל בהכל, אז הוא לא יכוון אתכם לטיפול ספציפי נקודתי רק בחרדה, אלא הוא יתעסק איתכם בכל מה שיעלה, ובכל מה שתביאו לפגישה, ויש הרבה מה להביא. תמיד יש לנו עוד דברים לדבר עליהם, ולשתף, ולהעלות, ולהיזכר. בגלל זה אנשים יכולים להיות שנה אצל פסיכולוג, להרגיש הקלה קטנה, אבל עדיין להרגיש שלא יצאו לגמרי מהמצב. לעומת זו, מה שאני עושה זה להתמקד ספציפית בחרדה, בדיכאון או בדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה. בעצם, לעזור לבן אדם לחזור לשגרה, להרגיש מחובר לעצמו, להרגיש שהוא מסוגל לעבוד, לבנות חיי חברה, לחיות בחופשיות, ובקיצור, לנהל חיים נורמליים. והמטרה זה להגיע לזה בזמן הקצר ביותר ובצורה האפקטיבית ביותר. אני מתרכזת במהלך התהליך רק במצב הזה ספציפית ואיך לצאת ממנו. אני לא חוזרת לחוויות ילדות שלא קשורות באופן ישיר למצב היום. אני לא מתעסקת בדברים מסביב, ברגשות מסביב. אני לא עושה טיפול רגשי, אלא אני מתמקדת ממש איך להגיע מנקודה א' לנקודה ב'. מה לעשות פרקטית, ספציפית, במה להתמקד, תרגילים שיעזרו לכם לשפר את המצב שלכם, כלים שיהיו לכם לעבוד איתם וכמה שיותר מידע. מה שאני עושה לא מתנגש עם שיחות עם פסיכולוג, אפשר לשלב. אם זה קשה כלכלית, אז אפשר לעשות שבוע או הפסקה קצרה, ואפשר ללכת לפסיכולוג אחרי תהליך איתי. אחרי שאתם מרגישים יותר רגיל, שאתם מסוגלים לעבוד, ליהנות עם חברים, ללמוד, לחיות, אז אפשר לקחת פסיכולוג ולטפל רגשית בכל מיני דברים, מהעבר, מהילדות, דפוסי התנהגות וכו'. אני בכללי מאוד בעד פסיכולוג וטיפולי שיחה, פסיכותרפיסט, אני בעד זה. כי תחשבו על זה, אנחנו עוברים הרבה דברים בחיים ואנחנו צריכים לדבר על זה כדי להוציא את הרגש הזה. אני חושבת שנשים יותר יבינו אותי, אבל אולי גם גברים, שכשמדברים על מה שקרה ומה שהיה ומשתפים מישהו ברגשות, אז מרגישים הקלה אחרי שמדברים על זה ומוציאים את זה. אני אומרת שנשים אולי יבינו יותר, כי נשים נוהגות יותר לדבר על הרגש שלהן ולספר לחברות על דברים שקרו להן, לשתף אותן ולפרוק להן. וההקלה הזו היא משמעותית. ואז יש אנשים שנותנים את התפקיד הזה כל הזמן לבן או בת הזוג שלהם, או לחבר או חברה. ולפעמים יש כל כך הרבה לפרוק שזה שוחק את הקשר, או שזה דברים כבדים מדי, וזה גומר את הצד השני והורס את הקשר. כי תחשבו על זה. שאתה כל הזמן שומע שבן אדם שאתה אוהב, רע לו. ואין לך מה לעשות. זה דבר שקשה מאוד להכיל. אז מי שעוסק בתחום מקבל על עצמו את ההכלה הזו, וגם יודע איך להפריד את עצמו ואת האחריות שלו מזה. אבל אנשים שלא עוסקים בתחום, לפעמים לוקחים על אחריותם את הכאב והסבל של האדם שמשתף אותם, וקשה להם לשמוע כמה כואב לו, ועוד יותר מתסכל אותם שהם לא יכולים לעזור לו. ולכן אני אומרת שבמצבים של דיכאון או חרדות או דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, צריך לדבר עם איש מקצוע שיכול להכיל את זה, ולא עם בן או בת זוג או חבר או חברה. כי זה משהו מאוד כבד והצד השני לא יכול להכיל את זה. וזה יהיה לו מאוד קשה וזה יפגע בקשר. הוא ירגיש שהוא צריך להתרחק כי זה עושה לו לא טוב.
וזה לא שהוא לא אוהב אתכם או לא חבר אמיתי, זה בגלל שזה מאוד קשה לשמוע שמישהו שיקר לך סובל, ולך אין אפשרות לעזור לו. בכללי, ביום יום חשוב לדבר ולשתף את האנשים שאיתכם על איך אתם מרגישים ומה קורה לכם. אני מדברת כרגע מחוץ לקשר של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, חרדה ודיכאון. אז אם אתם לא חווים את כל זה, למה פסיכולוג? כי יש כל מיני דברים אחרים מהילדות, וכאלה שאתם רוצים לשתף, לדבר, לפרוק, ולפעמים מרגישים לא בנוח לפרוק את זה לחברים. וצריך שתהיה איזושהי דמות אובייקטיבית. לפעמים יש דברים מאוד אישיים שאנחנו מתביישים בהם, אנחנו רוצים או צריכים לפרוק, ובשביל זה יש פסיכולוג או פסיכותרפיסט או מטפל רגשי. בתהליך איתי אני לא עושה טיפול רגשי, אני גם לא מטפלת רגשית, אני עוזרת לאנשים לחזור לעצמם, עוזרת להם ללמוד לנהל את המוח שלהם והמחשבות שלהם, נותנת להם כלים לדעת להתמודד עם חרדה, עם פחד, עם מחשבות טורדניות, מלמדת אנשים איך לקחת שליטה על המוח שלהם ומאמנת אותם כדי שידעו איך לעשות את זה לבד. אני מביאה אנשים נקודה א' לנקודה ב' בעזרת כלים שאחרי זה הם יוכלו להשתמש בהם בעצמם. בעצם לתת לכם את השליטה, ללמד אתכם את הכלים והידע שיעזרו לכם לנהל את המחשבות של עצמכם. ואם רוצים לשלב בזה או לעשות אחרי זה טיפול רגשי, לדבר על הרגש, לפרוק רגש, לדבר על רגשות שהיו בילדות וכו', אז אפשר לשלב תוך כדי פסיכולוג או פסיכותרפיסט, או אחרי לקחת מפגשי שיחה עם מטפל רגשי. אפשר בשיחות לדבר על הגירושים של ההורים, על חרם שעברתם כילדים, על החוסר יציבות בבית וכו'. זה בעצם התפקיד של הטיפול הרגשי, לטפל ברגשות שהיו במקומות האלה. לקבל אותם, לאבד אותם. בעצם להתרכז ברגשות בכל האספקטים של החיים. שזה בשונה מהתהליך איתי שבו אני לא מתעסקת בכל הרגשות בחייכם, אלא מתמקדת באיך לפתור את החרדה, הדיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה ספציפית. ואם יש קשר למשהו רגשי מהילדות, אז אנחנו נתעכב על המשהו הספציפי הזה. אבל אנחנו לא נעבור עכשיו על כל הילדות. אם אתם רוצים להתעדכן בתכנים נוספים בנושא חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, לחצו יירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ. אם הסרטון הזה עזר לכם, לחצו לייק כדי שהוא יוכל לעזור גם לאחרים, ואני מזמינה אתכם להגיב. אז נראה אתכם בסרטון הבא. ביי!